תודה. רובעית כוס כזו הייתה מספיקה למחלקה שלמה. רובעית. כמה אפשר לשמוע על הפלוגה הזאת? גם אני הייתי ברובעית, אתה יודע? כן, הייתי בחברון איזה חודשיים. ואחרי שראיתי מה הולך שם, אמרתי שאני לא מוכן לקחת חלק בדבר הזה. אז ירדתי לדרום לעבוד עם ילדים. וואלה, גם אני יצאתי באמצע. דווקא התגייסתי מורלת, הייתי מש"קית ת"ש. עד ששני חיילים שלי יראו לעצמם כדור בראש בחודש אחד. יצאתי על נפשי בעצמי. לאף אחד לא באמת אכפת מהחיילים שם. אני בכלל לא התגייסתי. הלכתי ואמרתי להם שאני מעדיף ללכת לכלא מאשר ללכת לצבא, שלאחים הקטנים שלי אין כסף לספרי לימוד. אתה לא צריך להוכיח לאף אחד שאתה ישראלי אמיתי. We are like talking about the army. Yeah, I was in Golani in the beginning and then I refused. Oh yeah. I did civil service instead. She saw what the army was doing to people, like Mashaki Touch. Problem with soldiers. And he was, איך אומרים הזנחה? The state didn't give a shit about his family, so he chose not to go. And you? Did you go to the army?